אז מה קורה חברים? מה נשמע? מה קורה? למרות שלא העליתי סרטונים הרבה זמן. יום שישי, ואם אתם רואים אני אראה לכם, יש לי פה פוסטר, רגע, יש לי פוסטר נגד פורטנייט, אחלה פוסטר, ושימו לייק וסאב. לא הצלחנו במטרה שהגיעה 100 סאבים. אני בתכלס מאשים את עצמי כי לא עבדתי מספיק קשה בשביל להגיע ל100 סאבים. אז כאילו אני מצטער שלא העליתי סרטונים הרבה זמן, פשוט היה לי בלגן עם כל המחשב הזה. קצת אורה. הופה. לא היה לי זה בתוך המחשב. היה לי בלגן עם המחשב וכל הדברים שקשורים. קניתי מחשב חדש, אתם רואים אותי מחדר אחר, חדר שלי בעצם. קניתי מחשב חדש, מטורף. אני אפילו אעשה לכם סרטון עליו, אם אתם תרצו. ואני אעשה סרטון, הנה הכלב שלי פה מלך. אסי, בוא. אתה רוצה לבוא? לא. הוא לא רוצה עכשיו. וואי, אני לא מדבר איתכם כבר. מצלמה, קניתי אותה היום. לא משנה, קניתי אותה באיזה חנות. ועכשיו אני נכנסת לכם סרטון פורטנייט. זיז את עצמי. וואי, מה אני אעשה? בוא נעשה קצת באטל רויאל, להתחמם טיפה. 5 מתנות. זה מעניין. אני אשים את עצמי כאן. הופה. מה? לא מבין מה עשיתי. רגע, חכו שנייה, אני כבר חוזר. שלום, סגרתי את הדלת, שיהיה לנו שקט. אתם כבר לא תראו את זה בתקיעות. אמרתי לכם שאני מסדר את זה, ואני על זה. כבר אין קניות. מה? תרשמו לערוץ. מה את עושה? אמא שלי נכנסה לחדר. סגרתי רגע את המצלמה. אני רגיל שכאילו אני בחדר של אח שלי, הוא מתווכח איתי לצלם. משהו בזוי. מה אני עושה עכשיו? הוא אחד פה, אני לא כל כך שיחקתי בעונה הזאת, כי אני יותר עבדתי בשביל המחשב והמצלמה. כמו שאתם רואים, כאילו, אם אתם שואלים למה אני שותה כל הזמן, אני חושב שצריכתי 3 שעות. רק 3 שעות שבועים וכל מיני משחקים בכיתה. אוקיי. כיף לי שאני עכשיו לבד, כאילו אני לא חייב לבקש מאח שלי רשות לעשות בחדר סרטון. כיף לי שאני עכשיו לבד, שאני לא חייב לבקש ממנו. אוקיי. שוב אני אנסה... איפה הוא? אין לי משהו. אני לא כזה טוב. אני לא טוב. הופה. הנשקים של העונה החדשה, אני ספציפית לא אהבתי בכלל. זה נשקים פשוט, לא מתחבר לקונספט, סבבה? כאילו, הנשקים האלה, לא חושב שהם טובים. מה? מה זה? אני לא מכיר את זה. לא טוב מה זה עושה. מה אני קרח? איזה מגניב. אני לא הכרתי את זה שתמיד. לא, אני רוצה ללכת לזה.
אני רציתי להגיע לרכבת. פספסתי. לא, היא כבר רכבת אחר. לא! פעם האחרונה שאני משתמש בקרח הזה. אני פאקינג על 40 HP. אני לא למדתי איך זה עובד. למה שאני אלך ליריות עם 50 HP? לא יודע מה אני עושה, אבל בסדר. אנחנו ננצח. יש לי תחושה, עכשיו הימורים לסרטון. זה סרטון טוב! רגע. שנייה. רגע, היה לי פה איזה משהו סדר, שנייה חכו. אומייגאד. אנחנו מטיילים במפה. אורי, אני עושה סרטון. תצא מהחדר. בבגד יום הולדת השני יפה, תני, אתה מתקבל אותה עקיפה. קצת להתחמם בסולו. אני הולך להגיד לכם שיעלו סרטונים, את זה אני כן מבטיח. אני הולך לעלות סרטון פעמים בשבוע. אם אני רוצה אפילו כל יום, אני מטרה להגיע למסבים. אבל כאילו אני מרגיש קצת... אחי! יואו! איך אני אוהב אותם? הם חמודים. לא! העולם הזה מיתר החיים, והשם מתברך. יואו, את השוטגן הזה אני אוהב. אני לא כל כך שרקתי בעונה. אז שלא יראו אותו במצלמה, לא יראו אותך. אח שלי פה מתפגש. אתם לא רואים אותו. וואי. אני הולך לחזור, לא מה שאני אומר לכם. אוי, אתה יכול להתאבש פה, הכל בסדר. לא יראו אותך, לא רואים אותך. כאן אתה רואים אותך, לא רואים אותך. אומייגאד, יואו! לשי. נגמר לי אייס פט. מה זה אייס פט? שמע... לא, מה אני עושה? העולם הזה פה, טופ 49. יואו, אני אוהב אותם. הצ'יפצ'יקים האלה. יואו, אני אוהב אותו. יש, תרפא אותי. יש פה עוד אחד. תרפא אותי. אומייגאד! וואט דה פאק! מי עשה לי את זה? אומייגאד! מי המשוגע שעשה את זה? אומייגאד! אני בשוק! הוא פשוט פיצץ אותי. אני לא מאמין. טוב, אני אקח את זה איתי, נו! אני אצא על הגב מסכן. הוא כזה, אוי, למה אני אצלו? נחצור רגע. המריות. חבר'ה, אני גרוע. מה זה? לא! ג'י בצ'ה.
למרות שאני גרוע, אנחנו בסדר. למה לקחתי מדקיט? יש לי את החרא הזה. אוי, לא, אבל אין לי יריות יש לו אפור. אבל למה זה כוס לא יוצא לי? בוא איתי. מה, הוא נעלם? הוא מת? נראה לי שהוא מת. אוי, ספט. נראה לי שקוראים לזה ככה. הוא ניסה קצת בעלי חיר. זה דבר הבא שלי. אל תעשה לי מיני. הוא ניסה עד שנמצא אנשים. וואי, זה? מה זה חר? אומייגאד, לא. איך יש עוד 30 אנשים? אומייגאד, חבר. אוי, לא, דרסתי אותו. חבר. לא, זה לא היה. לא מאמין לכם. שמעתי לזה משהו. מה זה? סוכריות? אני מהיר? אני חושב שהם יותר מהיר. טוב! 31. אומייגאד. אחי. חכו שנייה. רגע, אני צריך לעשות איזה משהו בטלפון, להוריד תוכנה, אז שנייה. אני מנסה עדיין להגיע אתם יודעים את המטרה שלי. אני רק מוריד את זה וזהו. או שכחתי להוריד את זה. וואי, שכחתי להוריד את זה לסרטונים. אומייגאד. הנה, הורדתי את זה. עכשיו אני ממשיך. תכף ייתן לי אפשרות. פעם סרטונים בחדר הזה. אני כבר שכחתי איך עורכים תמנייל. ואני עושה את זה באפליקציה בטלפון, אפשר לעשות את זה. אז אני הורדתי את האפליקציה הזאת עכשיו, כי שכחתי. אמרתי שצריך להוריד את זה. אחרי המצלמות. זה מצלמה כמו בזה הקודם. רק אומר. אומייגאד, אחי, טופ 25. אנשים לא מתים. מה זה אחר הזה? למה אנשים לא מתים? יום שישי ואני צריך... איך? יום שישי ואני צריך, להתארגן לשבת. אז אני מצלם את הסרטון הזה הכי מהר שאני יכול. כל שומרי השבת אתם תראו אותו אחרי השבת נראה לי. עד שאני אערוך אותו, ועד שזה. יריות אני אוהב. יואו, שקול. 73. רוקות. אומייגאד, רוקות, אחי. מת? אני לא רואה. די, תפסיקו לצעוק. תפסיקו לצעוק, אורי. די. טופ 21. אומייגאד. אמא! אורי, שקט! אין בהם את המגבות, אין. המשפחה שלי זה משפחה הכי... מה? אבל אני לא יכול, אני עושה סרטון. אין לנו. שקט אבל. המשפחה
המשפחה שלי לא יודעים מה זה שקט, מבטיח. טוב, זה ביום שישי וזה לחץ ועניינים. המשפחה שלי גם שומעים שבת, אבל זה נראה לי. מה זה? מה זה? רגע, אני מתקשר לנורן. איך מה זה? מבטיח מה זה? אני לא יודע מה זה. אני לא שיחקתי. אני לא מזכרת את זאת. גם הייתה עונה יריות, אני פאקינג לא אוהב. ידעתי שזה לא טעון. איפה הוא? איפה הם? איפה הם? אני לא רואה אותו. אני מנסים לצלוח ברגע. נפרוץ אותם כאילו? אני אפרוץ. אני לא יודע מה אני עושה, אבל אני אפרוץ. יש! אם אני אנצח את המשחק הזה, זה יהיה כל כך מרשים. אוי, מה זה? זה. וואי, חבר'ה, אני מרגיש שאני הולך לנצח. יש פה אופנועים. אני לא אקח אותם, ויכולים לצלוח בעיקר תוך כדי שאני מאפנה שזה מאוד לא קורה, אבל זה יכול לקרות. סבבה? מהרכבת הקלה. זה מזכיר לי את הרכבת הקלה. אומייגאד, רגע, לא שמתי לב שהזון פה. זון ובום. אני רוצה להתקרב רק לזון. יואו, אבל שקט, אמא. אני עוד שתי דקות מסיים את הסרטון. אני לא מצלם אותך. המצלמה לא עלייך בכלל. אבל אני צריך שתהיו בשקט. טיפה שקט. מה? יואו, אמא. מה אתה רוצה שאני אעשה? שתהיי בשקט. לא, דיברתי להורים. אבל אני רוצה שתהיי בשקט. בואי נראה, אמא, נכון זה... אמא, סתכלי על המצלמה. לא רואים אותך. למה הוא אומר שאין פה מגבות? לא יודע. יש פה מלא מגבות. אבל סתכלי. אורי, בוא רגע! יואו, אמא. מה? סתכלי על המצלמה. לא רואים אותך. לא רואים אותך, אבל אני צריך שקט. אבל הם שומעים אותך עכשיו, לא? אמא! שומעים גם אתכם, בגלל זה אני רוצה שקט. רק שנייה, תראה כמה מגבות יש פה. תראה. לא שמתי לב. מה, אני רואה לך אני אעשה סרטון, אבל אני צריך שתהיו בשקט. די, אבא. שקה אי אפשר? שלום, אני קניתי לו את המצלמה. איך היא טובה? כן, היא טובה, וזה מקליט אותך, אתה יודע. טוב. מראה אותך, יואו. משפחה של משוגעים אתם. גם מהר. די, אבא, די. איזה, מה אתה מחפש? קוצץ? איפה לי? אמא! מערה? יואו, זה תיבה. מה זה? מה זה תיבה הזאת? וואי, חבר'ה, זה הסרטון הכי מבולגן שעשיתי בחיים. מה זה? יש לי כוח? אמור להיות לי כוח. תקשיב, אחי. אורי, לא להיכנס לפה, לא להיכנס לפה ותסגור את הדלת. יש לי משפחה של משוגעים, אני באמת לא צוחק. שכחתי להזכיר לכם, לשים לייק וספקל, בדרך ל-100, מה זה להגיד 100,000 סלים? 100 סלים. אנחנו כרגע על 74 ועולים או סבים בכמות מטורפת. פשוט תנו לייק וסאב. הסרטון הזה ממש עוזר לי, ואם אתם נותנים לי סאב,
זה נותן לי מוטיבציה להביא לכם עוד סרטונים. הסרטון כבר 20 דקות, חבר'ה, אני חייב לסיים. כשאני אמצא אנשים, אני אדבר איתכם. אוקיי, חבר'ה. שמתי לך בגדים על המיטה. אומייגאד. שנייה, חבר'ה. יש פה מישהו? אומייגאד, חבר'ה! מה זה? יש לי מדד שהאנשים מה זה גרועים. בום! אומייגאד, אתה ברדה! זה מה שאני יכול לצלח את המשחק הזה. אומייגאד, אחי. אני מצטער שהם צריכים לצפות בסרטון של 20 דקות, פשוט אין לי ברירה, כי אני לא יודע, אני צריך עזרה. אומייגאד, נו! למה נתקע לי הפאקינג? 4 אנשים, 3 אנשים, סליחה. איפה האנשים האלה? אומייגאד, לא, אני מצטער שהם צריכים לצפות. שמעתי קטר. מה? ראיתם אותו? מי זה אחי? מבטיח שזה לא פייר, מבטיח אחי, עלו משתגע. טוב חבר'ה, זה היה הסרטון היום, ביום שישי אני צריך לערוך אותו ואני אדבר איתכם עוד מתי שאני אעשה סרטון. אז תנו לייק וסאב, מקווה שנהנתם ויאללה ביי. אומייגאד אחי, יאללה ביי. זוז.